השבוע ללא ספק ייחשב אחד השבועות היותר משמעותיים בכמות האזכורים של האותיות AI, בינה מלאכותית, artificial intelligence. נעשה סרטון מעניין, לדעתי שלא ריכזתי הרבה מאוד זמן גם את הכותרות, גם את הדברים שהמנכ"לים הגדולים בעולם אומרים. אחרי זה נצלול פנימה ונסתכל מה ההבדל. מה זה ChatGPT, מה זה Bing AI? מה זה BART של גוגל? נסתכל מה קיים, מה לא קיים, מה העתיד. נאפשר לכולם פה להכיר יותר טוב את הכלים, כמובן נדבר גם על פיירפליי של אדובי, ומי ג'רני, ועוד ועוד, ו-d מקף, d.i, לא זוכר קוראים לו בדיוק, ואפילו אני אפרגן פה לצייצנית בטוויטר, זה נשמע נמוך צייצנית, כמישהי שמחלקת לכם טיפים באמת מנצחים, ואפילו בעברית, מוכנים לזה? אה, רגע, ובסוף, לא להעביר לא עדיין, בסוף, איזה מניות. מי הולך להרוויח מזה? איזה חברות? בואו נבדוק אם הרשימה מלפני כמה שבועות עדיין רלוונטית או שצריך לעדכן אותה. בקיצור, סרט עם מלא ערך. מוכנים לזה? אז יאללה, מתחילים. מה המצב חברים, תודה שחזרתם, כמובן ברוכים הבאים לכל המצטרפים והמצטרפות החדשים. למי שלא מכיר, אני מיכה מאמריקה, אני מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם, בשפה שרק אנחנו מבינים. וכרגיל, כל מה שתראו פה, בעיקר בחלק האחרון, שנדבר על חברות ומניות, הוא כמובן לא המלצה, הוא גם לא ייעוץ פיננסי, סך הכל דעתי. וכמו שאתם יודעים, הערוץ הזה בעיקר מתעסק בשוק ההון, במניות, בחברות. נושא ה-AI ללא ספק מניע, עוד שניה נראה בכמה הוא מניע. ו אני רוצה להגיד עוד מעט, חצי שנה? חצי שנה, ערוץ גדל ועוד שנייה נדבר עליו, אבל כל ה שאתם רואים, לכל הסרטונים, thumbnail זה התמונה פה, לכולם, כולם, כולם, חוץ מהתמונה של הפרצוף שלי, שהיא התמונה הדבילית מכל הסיפור, כל השאר מג'ונרט, מיוצר על ידי AI, וזה לא סרטון פעם בשבוע, זה הר... בין שניים לארבעה סרטונים כל יום, הכל פה, מ-AI. הכל שימוש בכלים הקיימים. אז כן, אם הגעתם פה ואתם חדשים, אז כמובן אתם מוזמנים לחוץ על כפתור הסאבסקרייב ויותר מזה, יש פלייליסט שנקרא בינה מלאכותית, שגם הסרטון הזה ייכנס לתוכו, והוא מכיל הרבה מאוד מידע וערך שאתם יכולים לקבל כדי ללמוד ופשוט להיות טובים יותר, כמו אפילו איך בינה מלאכותית ו-Chat GPT יכולים לעזור לנו לנתח דוחות בקלות. ולפעמים כשאתם קוטעים לי תגובות על דברים שקיימים, אני גם יודע שכנראה פספסתם את הסרטון. אז אתם מוזמנים בואו נתחיל. ממה נתחיל? איך אפשר שלא? זה סונדר פצ'אי, מנכל גוגל השבוע, וככה הוא נשמע. כן כן, AI 143 פעמים מוזכר במהלך הכנס של גוגל שנדבר עליו עוד שנייה. אם תהיתם איך זה הכל קשור לשוק ההון, אז שימו לב, הטירוף של AI, הטירוף של artificial intelligence, של כל מה שקורה בעולם ה-GPTים למיניהם, ה-chat GPT וכולי, כשחוקרים את זה לעומק מגלים שכל העליות של 2023, ואנחנו מדברים על 8% ב-SNP ו-17% בנאסדק, או מרבית העליות, נבעו מהחברות שהתעסקו ב-AI, זה NVIDIA, וזה מייקרוסופט, וזה גוגל, או אלפאבית, וכו' וכו', הם אלה שדחפו את המדדים כלפי מעלה, אז הטירוף של ה-AI השפיע גם בשוק ההון, וזה פשוט מדהים. גוגל, במצגת של כמעט שעתיים עוברת על AI ועל ההשפעות השונות. עוד מעט נראה ממש את ההשפעות של מה הם עשו, מה הם הציגו, אבל הם השבוע החזירו את עצמם לבמה אחרי שבשבועות האחרונים, כמעט בחודשים האחרונים, קצת איבדו... בוא נאמר, מחלקת השיווק לא עשתה עבודה מספיק טובה. כי הת... המפתחים והחברות והנכסים תמיד היו קיימים, פשוט לא ידעו לארוז אותם בצורה טובה יותר. אתם רוצים לדעת עד כמה הפרנזי הזה, כמה הטרפת משפיעה על שוק ההון. מהלך? שיחות, הדיווחי תוצאות שקרו בשבועיים, שלושה, חודש האחרונים. גוגל ציינה AI 65 פעמים, מטא 57, AMD 56, מייקרוסופט 53. אמזון כמעט ולא ציינה, דיסני עוד פחות, אפל ציינה הרבה יותר את המילה הודו מאשר AI, בעיה מאוד גדולה של אפל, וטזלה ציינה רק פעמיים, לדעתי בטזלה אם אנחנו מוסיפים את פול סלף דרייבינג וקוראים לזה AI, יש הרבה יותר ציוני דרך. אז כן, 143 פעמים גוגל ציינה השבוע את המונח AI, שזה כל דקה 1.153 פעמים, פשוט טירוף. אחת הידיעות היותר מעניינות, והיא תתקשר למשהו שאני אראה לכם עוד מעט, ונדיז, רשת המבורגרים, uh, את הדרייב-ת'רו, את ההזמנה דרך הנסיעה בדרך, מחליפה את האדם מאחורי לצ'טבוט. אם הוא יודע לדבר, אם הוא יודע להבין, אם הוא יודע להכניס הזמנה, למה צריך אדם, זה יכול מאוד, מח, יכול מאוד להיות משמעותי. וכמובן, אחרי ונדיז או בעקבות ונדיז, יהיו עוד ועוד חברות שינסו, ידחפו, יקדמו את זה. ובכלל כל נושא ה-AI, ונדבר על זה בסרטון, יכול לעזור לא רק ברמת החברה, אלא גם ברמה האישית שלכם. J.P. Morgan, רואים את הסיכון ב-AI גם לחברות השיווק הקונבנציונלי, מה שנקרא חברות ה-Ad, הפרסום. Dropbox, המנכ״ל, מעבר לזה שהוא היה צריך לשחרר אנשים, הוא גם אמר, תראו, AI ברמת העיקרון, לא צריך, המוטיבציה להטמיע אותו לא כדי לשחרר אנשים, ובכלל הדיון המרכזי כרגע נע בין האם... AI יגרום לפיטורים מסיביים, או יגרום לעלייה בפרודוקטיביות, עלייה ביכולת ייצור. אולי נדבר על זה בהמשך הסרטון, כמובן ליסס הוא מ-AMD אומרת אין לקוח שלא שואל אותנו האם הצ'יפים שלנו מתאימים ל-AI וכולם בתוך זה. בריין צ'סקי מ-Airbnb, גם הוא מציין שהם הולכים ממש להכניס הרבה מאוד כלי AI, הרבה מאוד ניתוח של חברות פנימה לתוך האפליקציה שלהם, ובכלל היה לו שיחה מאוד ארוכה. עם ג'ייסון קלקס שבו הוא פירט בדיוק את כל הדברים שהם הולכים לעשות ודיברנו על זה, לא יודע למה זה חזר והנה סונדר פצ'אי מעלה בעצם את כל העדכונים שקרו במהלך הכנס של גוגל. אני לא הולך לעבור על כולם, אני רק אציין שבעצם גוגל מאפשרים היום לכל מי שרוצה להשתמש בברד שלהם, שזה ה-chat GPT, עוד מעט נראה מחובר כמובן לאינטרנט, הם מציינים את המודל שהכל מבוסס עליו, אותו מודל פלם 2 שהוא מולטי מודל, מאפשר לכל מיני דברים להיכנס פנימה, כל מיני נתונים להיכנס פנימה, דיבר כמובן על כל נושא הג'נרטיב AI, אתם יודעים מה? למה המצגת? בואו, בואו נצלול פנימה, כדי להבין יותר טוב במה מדובר. כדי לעשות את זה, אני לא מאמין שאני הולך לעשות את זה, אני הולך לעשות משהו שלא עשיתי בחיים. אני עומד לשתף דפדפן של מייקרוסופט. מה שאתם רואים פה כרגע זה מייקרוסופט אדג'. הסיבה שאני מראה לכם את זה, זה קודם כל, כי מצד ימין, אתם כבר יכולים לראות שמייקרוסופט, בדפדפן שנקרא מייקרוסופט אדג', התמיע. הנה בינג, בוא נעשה זום אין. הוא לא נותן לי לעשות זום אין? לא נותן. התמיע בעצם את הצ'אט פה מצד ימין. עוד שנייה נגיע לזה. אז בואו נתחיל מסודר. איזה כלי צ'אט GPT, בינה מלאכותית, AI, קיימים היום? ושנייה לפני שנעבור להם, בואו נבין למה אנחנו צריכים את זה. אם פעם היינו מחפשים, כותבים שורה בגוגל, וזה היה נותן לנו רשימת לינקים למקורות שונים, ומשם היינו צריכים להתחיל לקרוא ולחפור ולרכז נתונים ובוקמרקים ופייבוריטס והרבה מאוד דברים. הגיע העולם ה-Large language model, המודלי שפה מאוד גדולים, סרק את האינטרנט, סידר אותו בצורה כזאת שכשנשאל שאלה נקבל תשובה. במקום לחפש, נמצא. במקום לשאול, נקבל תשובה. וככה נולדו כל מודלי ה-AI שהיו קיימים כבר שנים. ChatGPT, הראשונים שיצאו עם זה, יושב, יושב מאחור איזו חברה שנקראת OpenAI, חיברו את הכל לפלטפורמה. שכל אחד יכול להבין, זו הפלטפורמה הראשונה שנסתכל עליה, נקראת ChatGPT, לא, לחצן, אני לא רגיל ללחצן של ה-H, רגע, הנה הלחצן של ה-H, נקראת ChatGPT, היום בגדול ל-ChatGPT יש שני מודלים פעילים, מודל GPT 3.5 או המודל המיושן ומודל GPT-4 או המודל המתקדם, מודל GPT-4 מאפשר אה, אה, מה שנקרא אה, יותר תובנה פונטים יותר ארוכים, כתיבה יותר ארוכה, מלל יותר ארוך, ניתוח יותר ארוך, נחשב למתקדם ביותר. כמו שאפשר לראות פה מהסימן פלוס, אני משלם על מנוי ל-Chat GPT כדי לקבל את כל העושר הזה שנקרא למידע. עכשיו אתם בטח שואלים את עצמכם, מה אתה יכול לעשות עם זה? הרי גוגל זה המקום שאנחנו מגיעים אליו. אז בשביל לחפש לינק לאתר גוגל, לא, לא משנה. בשביל לדעת כמה זה 2 ועוד 2, גוגל. אבל בשביל כל הדברים האחרים שקשורים, תכין לי תוכנית אימונים. ת תעזור לי ללמוד נושא מסוים. תעזור לי לכתוב חיבור, איך אני עושה ככה עוד שנייה. תראו, כל מיני רעיונות באו עולמות ה-Large language model או ה-GPTים למיניהם. Chat GPT זה הראשון. פה בדרך כלל בוחרים את GPT-4 וכותבים מה שרוצים. לדוגמה, can you prepare? Uh... Plan on how to get addicted, addicted to running. לדוגמה, איך אני יכול להתמכר לריצה. עכשיו כמובן יש אנשים פה שאומרים, רגע, אבל זה לא מעניין אותי, אותי מעניין לדעת איך אני יכול לעשות מזה כסף וכולי. אין בעיה, תשאלו אותו. איך אני יכול בארבע שעות בשבוע לעשות יותר כסף? אין בעיה, הוא יעשה את זה. כמו שאתם רואים כרגע, ממש כמו, כמו מישהו אנושי, ChatGPT כותב את התשובה, בכוונה לקחתי נושא שהוא נושא כאילו הכי... לא זה, לא, לא יותר מדי מעניין, והנה, הוא מתחיל לכתוב לי את התוכנית, הוא אומר, תסדר לעצמך יעדים, ותמצא למה, מה הסיבה שאתה רוצה לעשות את זה וכולי, ותזכרו שכל עוד אתם נמצאים באותו שרשור, אתם יכולים להמשיך ולשאול אותו. עוד שאלות ועוד שאלות שקשורות, הוא שומר על הקונטקסט. כמו שיחה עם בן אדם. זה צ'אט GPT. אל העולם הגיע לפני כמה שבועות בינג AI. בינג AI מבוסס על GPT-4 ונמצא בעמוד החיפוש של מייקרוסופט. זאת אומרת, אם אנחנו במייקרוסופט, בואו נעשה בחיפוש בבינג, can you prepare a plan how to get addicted to running, שימו לב, הוא ימצא לי פה לינקים כמו שהיינו עושים גוגל עד היום. אבל אז הגיע בינג AI. כשאני מושך את העכבר כלפי מעלה, אני יכול לשאול את אותה שאלה, את בינג AI, וללחוץ Enter. דרך אגב, בבינג אני גם יכול לקבוע איזה סוג מודל אני רוצה. שימו לב, לא הייתי אפילו צריך לכתוב מחדש, הוא כבר הכין לי את התשובה How to get addicted. הנה כמה טיפים הוא נותן. אופ, רגע, הזזתי מהעכבר מהר מדי. נו, no. רגע, זום אאוט. שנייה, יש לי בעיות עכבר, רגע, הנה. והוא כותב לי את הטיפים, שימו לב, זה מה שהוא כתב, זה מה ש פי טי כתב, אוקיי? פי טי הרבה יותר נרחב, הרבה יותר, תקראו לו ורבלי, הרבה כל דבר אחר. אבל תזכרו שבינג AI, איך מגיעים לזה? זה bing.com/AI, אתם יכולים להגיד לו, can you elaborate. זה חינם לגמרי, כן? זה בשונה מ... ChatGPT הוא כמובן פתוח לגמרי כ-New Elaborate ועכשיו הוא אמור לפרט הרבה יותר והנה הוא חושב על התשובה running addiction והנה הוא הולך עוד שנייה אני מקווה לתת לנו את התשובה אז הכלי הראשון היה ChatGPT הכלי השני being AI שמבוסס על חלק מיכולות ה-GPT עוד מעט תראו של ChatGPT יש דברים עוד הרבה יותר מתקדמים גם כאן אתם רואים הנה הוא כותב לכם בתמציתיות עם לינקים למקורות ו... המגבלה, כל אחד מהם יש לו מגבלות, כי להריץ כלי AI זה טוקנים, זה עולה כסף וכולי. את אותו שרשור אפשר לשאול 20 שאלות שונות. אתם רואים פה אחד מתוך 20? במקרה של ChatGPT אין הגבלה, יש הגבלה לפי זמן. זאת אומרת, בש... כמה הוא כותב, אני לא זוכר כמה הוא כתב, כמה אפשר בשעה או משהו כזה, אפשר להריץ איזה כמות מסוימת. אז זאת אפשרות שנייה, מייקרוסופט בינג. אתם הולכים לצ'אט, במקביל לסרצ' פשוט צ'אט, ויש לכם פה את כל התשובות אתם יכולים לעבוד עם זה אבל אמרנו גוגל, נכון? דרך אגב, אם אתם רוצים חדש, אתם לוחצים פה חדש חדש גוגל לגוגל הגרסה שלהם נקראת BART גם זה כבר פתוח לכולם BART.GOOGLE.COM בואו נדביק את אותה תשובה, את אותה שאלה בואו נראה מה הוא כותב כן, you prepare a plan how to get addicted Addicted to love הייתי צריך לרשום. הוא חושב על זה, אתם רואים את הגלגלת מסתובבת, ובשונה מ-Chat GPT וב-Bing AI שעושה כתיבה, <coughs> גוגל לוקח, מהנדס את הכל ברקע, ומדביק <coughs> לכם את כל התשובה. בבקשה, גוגל נתן לנו פירוט הרבה יותר גדול ממה שקיבלנו ב-Bing AI, מצד שני פחות מ-Chat GPT, הוא אומר, סט ריאליסטיק גול, פיינדר ראנינג בדי, ג'וינר ראנינג קלאפ, ליסן טו יור בדי, דרך אגב, שונה לגמרי מזה, כל אחד כותב דברים אחרים. גם מטה נכנסו לעניינים. מטה גם הם נותנים למפרסמים להשתמש ב-AI של מטה. מטה יש לה קבוצת AI אדירה, שכמובן היא, היא מלקטת את כל הנתונים. עוד מעט אני אספר לכם מה אפשר לעשות עם זה עוד. אל תדאגו, אל תדאגו, תישארו אה. איתי. אדובי התחברה ביחד עם גוגל, ובעצם חלק מהארצות שברד יריץ בעתיד. יהיו קשורות לאדובי. בואו נראה אם זה כבר עובד. בואו נעשה פרומפט חדש. reset chat. reset chat. can you Can you create a birthday a birthday card with unicorn. Yeah, עכשיו אנחנו בעונת הזה, נכון? בעונת היוניקורן. יש לנו אירוויזיון באוויר. בואו נראה אם הוא יצליח. אז הוא עוד לא הצליח, הוא עוד רק כותב את המלל בעתיד. הוא יתחבר לאדובי פיירפליי ויאפשר את זה. מה זה אדובי פיירפליי? זה הניסיון של אדובי להשתמש בטקסט שאנחנו כותבים כדי לייצר תמונה. עכשיו תראו, אני משתמש בכלים האלה רק באנגלית. עוד מעט אני אראה לכם מישהי שעושה את זה בעברית. חכו, נגיע גם לזה. מה עושה אדובי פיירפליי? אדובי פיירפלייי לוקח את הטקסט שלנו, Next, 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 done. לדעתי אדובי פיירפליי יש לו איזה וייטליסט, אבל אה, פשוט אה, זה... אתם יכולים... אה, אתם יכולים להירשם וזה. בואו נעשה תמונה. Addiction, Addiction to running, נכון? מה זה משנה מה כתבנו? ו-Cant Load. למה? One of Wars, Violate. בטח, המילה Addiction. אז בואו נעשה רק running to the hills. ריצה להרים. בואו נראה איזה תמונות הוא יייצר לנו, אדובי פיירפליי רץ מאוד מהר, והנה, יש לנו תמונות שה-AI ייצר לנו בעצם בדי דומה לת'אמנלים. אישית אני פחות אוהב את התמונות של פיירפליי, אני מודה, אבל אתם יכולים פה כמובן לשנות את האספקט ריישיו, שזה יהיה לכם מלבני, או ריבועי, או כזה, או אחר, אתם יכולים לשנות פה את הטקסטים, כל זה מבוסס על טקסט. אתם לא צריכים לדעת לצייר, אתם לא צריכים לדעת לעצב, אתם לא צריכים שום דבר. למצגת הבאה שלכם בעבודה, אתם יכולים להפוך אותה להרבה יותר ציורית, הרבה יותר מעניינת, הרבה יותר מרתקת. כל זה עם כלי AI. כלי AI זה לא רק כלים כתובים, זה גם שימוש בשפה הכתובה כדי לייצר תמונה. כמובן, מי שמוביל בעולם ייצור התמונות או בעולם התמונות המרתקות זו חברה או אתר שנקרא מידג'רני. על מידג'רני יש סרטון, אני לא אחזור על איך. וכמובן יש פה כל מיני יצירות ותמונות שאנשים יצרו אתם כמובן יכולים גם לייצר בעצמכם, בואו נעשה ראנינג נראה איזה תמונה, איזה תמונות יש פה על ראנינג, אז אתם יכולים לראות כל מיני תמונות על ראנינג אפשר כמובן ללכת ל לחפש תמונות יותר מתקדמות, נגיד התמונות החדשות בתחום הראנינג, אז אפשר לראות מישהו עיצב לאדידס נעליים חדשות, מישהו עיצב פה, אתם יכולים לראות... מה אנחנו, זה Advanced Search Probably, בסדר. יש פה כל מיני וריאציות של ריצה. כל מיני תמונות, כל הדברים האלה ג'ונרטו או Generated, יוצרו. הנה אפילו אפיפיור מחליק על השלג. Pop Francis, סנובורדינג, running away from a Polar Bear. אז אני לא כל כך רואה את ה-Polar אה הנה ה-Polar לא נראה שהוא כזה running away ממנו, אבל לא משנה. אתם יכולים לראות עוד ועוד תמונות. עכשיו, אתם רואים לעצמכם, בואנה, אני בחיים... לא יודע לייצר כאלה תמונות יפות. לא צריך לדעת. כל הרעיון ג'רני, ושוב, יש על זה סרטון, אז אני לא אסביר לא שוב איך עושים את זה. אתם מעלים דיסקורד, ואתם פשוט כותבים לו סלאש אימג'ן ראנינג, והוא לבד עושה את הדברים האלה לבד. כמובן, ככל שאתם יותר ורבליים, ככה אתם מתקדמים. אז בואו נמשיך. כמובן יש שעוד מלא כלים, אבל אני ממשיך לכלי הבלה, הכלי הבא. הכלי הבא נקרא D-MACID. D-MACID די. זה... היכולת שלנו לייצר אבטארים שמדברים, שימו לב. היא כמובן לא אמיתית. עכשיו כל הרעיון פה שאתם יכולים לייצר אבטארים משל עצמכם אם אתם עובדים במקום עבודה כלשהו ובעצם בזכות האבטארים הנה פה אתם רואים עכשיו בעצם מה שזה מאפשר, זה מאפשר לכם להכניס סקריפטים פנימה ולייצר סרטונים. אתם יודעים מה, עכשיו זו אולי הזדמנות טובה לעצור שנייה ולדבר על הבעיות. AI, ולכן יש גם כרגע מספיק אנשים שאומרים, עצרו שנייה, בואו נגדיר מה מותר ומה אסור. <coughs> אנחנו מגיעים כרגע לנקודה שבגלל שיש כל כך הרבה אנשים שלא מכירים את היכולות של AI, קל מאוד לעבוד עליהם. קחו את הדוגמה הזו. עומד פה בן אדם, מדבר. עוד שנייה, שימו לב. היי, דייוויד, אתה שואלת ללמוד על סייבר סקיוריטי. אה, לא הראיתי לך את המסך הנכון. רגע, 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 הנה בבקשה, הנה המסך הנכון. Bad, אתם מדברים עם בן אדם, אבל הוא לא אמיתי. למה זה חשוב? כי בעצם היום אנחנו בנקודה שבה התמונות שאפשר לייצר הם תמונות חדשניות, תמונות יפהפיות, תמונות שאתם אומרים לעצמכם זה פשוט מדהים איך ייצרו אותם, וזה נכון, הן נראות אמיתיות לחלוטין, הן לא אמיתיות בכלל. ופה גם יש את הבעיה. הבעיה שנוצרת היא שאפשר לי, זה נקרא... אפשר לייצר בעצם, אני לא, לא אשתמש במונח הזה כדי לעשות את זה כמה שיותר פשוט, אפשר לייצר תמונות אמיתיות, קולות אמיתיים, סרטונים אמיתיים. הכל ייראה אמיתי, ואנחנו עשויים לחשוב שמדובר בדמויות אמיתיות. בואו אני אתן לכם דוגמה. תראו צילום דוגמנות, צילום דוגמנות שעשיתי בפאב מקומי. נראה אמיתי לחלוטין, נכון? יפה, תראו עוד צילום דוגמנות. עכשיו כל אחד כזה, כל תמונה כזו, ברור לכם לגמרי שלא צילמתי שום דבר, נכון? זה הכל במי ג'רני. אפשר לחבר לתוכנת DID. או לתוכנות אחרות, או להשתמש בסטייבל דיפיוזן. אפשר לעשות הרבה מאוד דברים כדי לגרום לה לדבר, כדי לגרום לעשות סושיאל אנג'ינג'ינג. המצב הולך ומתקדם עוד יותר, ושימו לב, יש לנו פה ממש יכולות סופר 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 מתקדמות, וזה לא משנה אם אנחנו מצלמים את זה בפאב, או מצלמים במדבר יהודה, זה ממש לא משנה. כמובן, אם עושים זום אין אפשר לראות שהשיניים קצת מוזרות, אבל גם אותם אפשר לסדר, ועוד ועוד. למה אני מזהיר את זה? על מזהיר על זה, כי בסוף אתם יכולים לראות תמונה כזו ולהגיד לעצמכם בואנה היא מבקשת אה, כסף ולא אה, נעים לי אני אעביר. אה וככה גם הולכים, זה חלק מהסיכונים שקיימים בג'י פיטים למיניהם. בעצם אפשר לקחת תמונות שמג'ונרתות על ידי מחשב, מג'ונרתות דהיינו מורצות על ידי מחשב, אפשר לחבר להם שפה, אפשר להקליט חלקים מאוד קטנים משיחות שעשיתם, משיחות ועידה. מקבצי אודיו, כמו שאני עושה ביוטיוב, יכול מישהו יכול לקחת את הפרצוף שלי לקחת את ההקלטות, יש מספיק הקלטה שלי לאמן את המודל ולהתקשר אליכם להגיד אהלן זה מיכה, תעבירו לי שתיים וחצי ביטקוין ויש סיכוי שגם אתם תאמינו שזה אני זה אחד הסיכונים וזה סיכון מאוד מאוד גדול אני מציין אותו פה ולאורך זה שאני מראה לכם את כל היכולות כדי שתבינו שהעולם הופך להיות במידה מסוימת יותר מסוכן בגלל הכלים האלה, אבל אני לא רוצה לדבר על הסיכונים בלבד, אני דווקא רוצה לדבר על מה אנחנו יכולים להרוויח מזה. אז בואו נחזור חזרה לפה. ChatGPT הולך לקבל עדכון מאוד משמעותי, העדכון המשמעותי מאוד, עוד פעם אני אלך צמא לא נכון, אני מתישהו יזכור שאני באדג' הולך לקבל עדכון מאוד מאוד משמעותי שנקרא פלאגינס, סליחה, הוא כבר קיים הפלאגינס לחלק מהאנשים, עוד מעט באיזשהו שלב יפתחו את זה, יפתחו את זה לכולם. הפלאגינים יאפשרו לצ'אט GPT בעצם להתחבר לאינטרנט ולהביא נתונים מהאינטרנט. בין אם זה פלאגינים של חברות, בין אם זה פלאגינים של לדבר, בין אם זה פלאגינים של תמונות, בין אם זה עוד ועוד ועוד. והדבר אולי הכי מדהים שהוא יכול לעשות, זה, הנה פה אתם ממש יכולים לראות את תוספות הפלאגינים שהולכות להגיע. זה אפשרות, אתם יכולים לעשות איתו בראוזינג, אתם יכולים לעשות איתו עוד דברים. זה אפשרות להכניס פנימה, חוץ משורות קוד, אלא להכניס פנימה נתונים ולקבל כל מיני ניתוחים שעד היום רק חברות דאטה היו מסוגלות לתת לכם. במילים אחרות אנחנו יכולים לקבל בוא נראה אם יש פה ניתוני גרפים, ב -ב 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 -ב. בוא נראה אם יש לנו פה, אין לנו עדיין גרפים, לא, אין את זה עדיין. אתם יכולים לקבל גרפים, אתם יכולים לקבל ניתוחי דאטה, אתם יכולים לקבל, הכל הולך להשתנות, ובהמשך, הנה, איך להשקיע. ChatGPT יכול לבנות לכם מודל, מה כדאי לקנות, איך כדאי לקנות כל הדברים האלה, זה ממש יקרה בהמשך. BART יעשה את זה, BING AI יעשה את זה, ChatGPT יעשה את זה, כל אחד יעשה את זה בווריאציה שלו. כל זה ממש מגיע אוטוטו לכל עולמות ה-GPT. איזה פלאגינים יש? שימו לב, רק חלק מהפלאגינים שכבר קיימים היום. מה זה הפלאגינים? לדוגמה, אתם יכולים להתממשק לאתר זילו ולהגיד לו, תמצא לי את כל הבתים ליד המקום מגורים שלי, שיש להם שלושה חדרים, שני זה צבע כחול, צבע זה, הוא רץ לבד והוא נותן לכם את כל התשובות. כל הדברים האלה ממש נמצאים עניין של שבועות. משחרור לכולנו, ובכלל קצב ההתקדמות הוא כל כך כל כך מהיר, שאם עוד אין לכם חשבון, בצ'אט GPT, בבינג AI, בברד תפתחו, כי זה ירוץ יותר מהר ממה שאתם חושבים. אז כן, יש הרבה מאוד מידע. עכשיו, יש הרבה שאלות שנשאלות, כמו, רגע, תגיד, מה עם עברית? האם יש בעברית? אז תראו, אני לא משתמש בצ'אט GPT בעברית, אני משתמש בו באנגלית ומקסימום אני ממיר לעברית. למה אני עושה את זה? כי האימון של מודל השפה, שוב הלחצן הלא נכון, האימון של מודל השפה שמתבצע, הוא מתבצע על בסיס דאטה, ובאנגלית יש הרבה הרבה יותר דאטה מאשר בעברית, לא משום סיבה אחרת. זה לא אומר שאי אפשר בעברית, עוד שנייה תראו. לקחו את ChatGPT ועשו לו בדיקות, אמרו, הכניסו שאלות לתוך ChatGPT ורצו לראות האם הוא עובר מבחנים. אז כמו שאתם יכולים לראות, ChatGPT מנצח ברוב המבחנים, בין אם זה מבחני מתמטיקה, ביולוגיה, משפטים, מדעים, מה שאתם לא רוצים, הוא יודע לנצח. וכדי לסגור את נושא העברית ולעבור למניות, כי הרי... חלק מהאנשים שצופים פה רוצים לדעת, אוקיי, איך אני משקיע, מה אני משקיע, בואו נסגור את נושא העברית. אני לא מכיר את הדסה אדלר, לא מכיר אותה, נפגשתי ממנה בזכות אחת התגובות, כאילו נתקלתי בפרופיל שלה בזכות אחת התגובות של אחת הצופות שלנו, אבל הדסה אדלר, תעקבו אחריה בטוויטר, היא מעלה מלא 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 מידע איך להריץ. מה להריץ, והכל בעברית, אני לא מעלה בעברית, אני לא מבין, אני לא יודע לכתוב בעברית, לא כל דבר אחר. הנה היא מעלה לכם פה כל מיני, פרד שלם, לדוגמה, פעם נבקש מ-Chat GPT שיעזור לקבל רעיונות כלליים עבור הנושא, דברים שקשורים בעסקים. לדוגמה, בקשו מ-Chat GPT מספר רעיונות, יצור 20 רעיונות עבור נושא מסוים, אם אתם חלק מהרעיונות תגידו לו. תעשה פרומפטים מונחים ייחודיים מחוץ לקופסה, מפתיע, שגרתי, כל דבר אחר, היא נותנת לכם פה טיפים באמת באמת מעולים. לא מכיר אותה, לא עובד איתה, כאילו אל תחשבו שיש לי איזה הידן אג'נדה, אין לי. בסך הכל עושה עבודה מדהימה, מפרגן לה, בכיף, תעקבו אחריה. Uh, יש לה פה מלא מידע לעסקים, הנה, יש לכם עסק. פרומפטים שיכולים לעזור לכם להגדיל את העסק, לקבל רעיונות על העסק, לדוגמה. Uh, צור רשימת משימות יומית עבור צוות השיווק, טוב סדר יום לניהול העסק, אפק סיכום יומי, משוב, המלצות לקוחות, כל זה, זה יכול לעזור לכם, באמת, זה יכול לחסוך לכם זמן, זה מדהים, אז תעקבו אחריה, uh, יש לה המון מידע לחלוק. איזה מניות? מי ירוויח מצ'אט GPT? למה אין לי פה זה, הנה יש לי פה. אז בוא מה נתחיל מהבייסיק. הבייסיק הוא מאוד ברור, בעולם ה-Chat GPT, בעולם ה-AI בכלל, לא רק ChatGPT, יש מספר חברות שהן יחשב... נחשבות ויחשבו, בואו נוסיף פה גם את אמזון, למרות שהיא עוד חלשה בגזרה, שהן נחשבות ויחשבו כמובילות בתחום. זה מייקרוסופט, עם שיתוף הפעולה עם OpenAI ו-Chat זה גוגל, BART וכל היכולות שהם הציגו השבוע. זה מטה, עם כל נושא ה-AI, ייצור תמונות, ייצור סרטונים וחיבור לאינסטגרם, לפייסבוק, לפרסום. Nvidia שתמכור בעצם את, התש... את היכולות להעריץ בעזרת כל... כלים גרפיים מתקדמים, בעזרת ציוד חומרה מתקדם, Nvidia עובדת עם גוגל, היא עובדת עם טזלה, היא עובדת עם עוד ועוד חברות. AMD שמייצרת שבבים ייחודיים לדוגמה למייקרוסופט, גוגל מייצרת לדעתי לעצמה את השבבים, יש כמובן את טזלה שמשתמשת גם ב-NVIDIA וגם ב-AMD, אם אני לא טועה, בשביל להעריץ את הנהיגה האוטונומית, נהיגה אוטונומית זה בעצם, בשונה מצ'אט GPT ששואלים שאלה, בנהיגה אוטונומית כל הזמן נשאלות שאלות לאן נוסעים. אז זה יודע לבד לתמרן את הרכב, ביום שני, יאללה סרטון, איך נסעתי, חמש שעות לכל כיוון, עם הטזלה, פול סלף דרייבינג, וכמובן איך היא הענישה אותי ופיטרה אותי בשלבים מסוימ אלה חברות שיהנו. האם כרגע זה הזמן להיכנס אליהם או לא? אז תראו, בואו נעבור אחת אחת ולו רק בשביל ה... לשנייה ורבע זה כמובן לא יהיה ייעוץ להיכנס או לא להיכנס. מחר יעלה סרטון שיסתכל על חלק מהחברות האלה, זה יהיה סיכום שבועי חלק ב', אתם מוזמנים. אז תראו, מייקרוסופט בחודשים האחרונים נהנתה מאוד מעליית ה... מכל השיח AI, עלתה ב-40 אחוז. עלייה מאוד מאוד משמעותית, שכמובן... היא עלתה כמעט בקו ישר, היא עוד לא תיקנה מספיק. האם הייתי רודף אחרי כל הח... חלק גדול מהחברות פה? אני לא בטוח. שימו לב, מייקרוסופט מגיעה לאיזה נקודה שהיא כבר נתקעה בפעם אחת, באזור ה-314. אני אישית הייתי מחכה לה קצת, אבל שוב, אתם יכולים גם כנראה, מייקרוסופט זה אף פעם לא שגוי להוסיף לתיק כמובן, אין פה שום ייעוץ מתי ואיך. גוגל, הסיפור נראה קצת אחרת, גוגל בעצם הגיע מאוחר, מאוחר יותר לפגישה. ולכן היא עוד קצת יותר נמוכה מכל האחרות, היא, אם היא הייתה כמו מייקרוסופט היא הייתה היום ב-143, אבל היא לא, ולכן היא רק ב-117, ולכן גוגל יכול מאוד להיות שהיא כרגע נמצאת בהזדמנות קצת יותר מעניינת מאחרות, מתה, רצה בקצב מטורף, אז נכון היא נחתכה בצורה משמעותית בשנה וחצי האחרונות, אבל אתם יכולים לראות שהיא עלתה 168%, אחוז, גם היא דורשת תיקון, גם היא באזור שקשה לה לעבור אותו, NVIDIA, כמו מייקרוסופט, שימו לב, הגיעה לאותו מקום בדיוק שהיא נתקעה, גם היא כנראה תתקן כלפי מטה. AMD רק עכשיו מתחילה את העלייה שלה ולכן היא עוד מוקדמת מדי, יש לה עוד לאן לעלות. וטזלה, שיש לה את הבעיות הרגילות של טזלה, שאין לנו מה להרחיב, במקרה הזה אני מצלם את הסרטון, כשהיא בכלל התחילה את היום ירוקה, ועכשיו היא אדומה תוך כדי היום. יש לה את הממוצע שיושב לה על הראש, ואתם יודעים, היא נעה בין גפ לגפ. טזלה זו טזלה. אז זה קבוצת החברות הראשונה. מי שפה מנסה לתזמן כניסה אליהם, מוזמן יותר מתמיד אלינו הפעם אני אלחץ על הכפתור הנכון, אלינו לדיסקורד, איפה שאנחנו מעלים Weekly Ideas, עם רעיונות הגיוניים להיכנס, לצאת, מתי, איך ולמה, זה אתם מוזמנים, מי שרוצה. מי שלא רוצה לתזמן, כל החברות האלה ייהנו בצורה כזו או אחרת מתנופת ה-AI. כן, AI כרגע הוא הייפ. אבל הוא רק בתחילת ההייפ. זאת אומרת, מייקרוסופט, גוגל, אנבידיה, AMD וטזלה, כולם עושות AI. זה לא הייפ על בעוד שלוש שנים יהיה לנו. זה לא מצגת שאומרת יש לנו פונטים יפים, יהיה לנו. זה אמיתי לחלוטין. ולכן, בנוגע להייפ לא הייתי מתרגש עד כדי כך. עכשיו בואו נצלול פנימה לחברות נוספות שעשויות ליהנות מזה, וכן, זאת אותה רשימה כמו בפעם הקודמת. פלנטיר... פלנטיר דיווחה השבוע דיווח תוצאות וסיפרה שהיא תופסת יותר ויותר לקוחות בנושא AI. אתם יכולים לראות שפלנטיר, בואו נשים את זה בקו, שיהיה לכולם קל יותר לראות ונעלים את הקשקושים שלי. פלנטיר שנחתכה בצורה משמעותית מתחילה לנוע כלפי מעלה. גם פלנטיר רצה הרבה מאוד בעקבות דיווח התוצאות, מ-7 דולר ל-9.72, גם היא יכולה לתקן עוד קצת למטה. שוב, אני לא הייתי רודף אחר שום מנייה בנקודת הזמן הזו. C3 AI, שעלתה בעצם מ-10 דולר ל-34 דולר בטווח זמן של חצי שנה, מתקררת קצת, בעצם מתקררה עד 17, עכשיו נמצאת סביב 19, בהחלט יכולה ליהנות, היא גם זכתה בטיקר AI. ASML, בסוף יצטרכו לייצר שבבים איכשהו, ואת מכונות ייצור השבבים יצטרכו לקנות מ-ASML. אגב, אם אתם רוצים לראות, בואו נראה, יש לי פה תמונה. בואו נסתכל אם יש לי תמונה של ASML, בואו נסתכל, אה, כן, וואלה, יש לי פה תמונה, בואו נראה. כן, ככה נראית תמונה של מכונת ייצור שבבים של ASML, תסתכלו. ככה זה נראה, זה אזור של ייצור שבבים באחד הקולג'ים בארצות הברית שממש מאפשרים לסטודנטים שם לייצר שבבים, עובדים במשותף עם מייקרון ואון סמיז ואחרים, כמובן ה-SML, סתם אנקדוטלי. אז זה SML, LAM research גם היא LRCH, גם היא בתוך העולם הזה, טיוואן סמי קונדקטורס, שכרגע עוברת תיקון ולכן היא דווקא נהיית יותר מעניינת בימים אלה, זאת TSM, SNOW, שתעזור לחברות לסדר את הדאטה, בצורה הרבה יותר מתקדמת, כי בסוף תזכרו שהלארג' הלארג' לינגוויג' מודל, המודל שה-AI יושב מעליו, צריך להיות מסודר בצורה שיהיה נוח לשלוף את המידע. סנואו, יש לו יתרונות בגזרה הזאת. ויש גם תעודות סל. אני לא חושב שתעודות הסל זה פתרון, אתם יכולים להרכיב בעצמכם מתוך הרשימה הזאת תעודה, אבל מי שעדיין רוצה יכול. AIQ זה אחת מהם, BOTS, BOTZ זה גם אחת מהם, ואם כבר דיברנו על אמזון, אז אמזון רק בתחילת דרכה בלדחוף את מושג ה-AI קדימה, היא מתחילה לפרוץ, היא באמת כמו גוגל נראית בנקודה מעניינת יחסית לקנייה זולה ביחס למייקרוסופט שכבר רצה די הרבה, אתם יכולים לראות, או אינווידיה, וזה בעצם החברות שיכולות ליהנות. אז אם אנחנו מסכמים, אני חושב, דעתי האישית, שבאמצע מאי 2023, לא, לא, לא לשחק, לא להפעיל, עוד שנייה נדבר איך. ChatGPT או BART או BING, בעיניי זה כמו שהמציאו את הקריאה ואתם אומרים, עזבו, אני לא אקרא. למה? לא נראה לי שזה יצליח. או המציאו את האינטרנט ואתם אומרים, עזבו, אני אמשיך לשלוח יונות דואר. זה בערך המהפכניות של זה. עכשיו אתם בטח שואלים, איך זה יכול לעזור לי? אז כמובן חוץ מ... חוץ מהדס שנתתי לכם דוגמה שנותנת הרבה מאוד משפטים, פשוט תעתיקו, תעשו קופי פייסט. בואו נחשוב על זה רגע. נגיד אתם שכירים, אם אתם מפתחים אתם כבר משתמשים בקו פיילוט של מייקרוסופט, או, או לא זוכר איך קוראים לזה של גוגל, ואתם כנראה כבר עובדים עם זה בכל מקרה. אם אתם לא מפתחים, נגיד אתם בעבודה שיווקית. זה יכול לכתוב לכם בלוגים, זה יכול לתת לכם רעיונות. לכל דבר שאתם עושים, תגידו לו, תן לי חמש רעיונות. לתפקיד הזה וזה שאני עושה, שישפרו את הביצועים שלי. כבר, לשחק עם זה. אם יש לכם חנות, איך אני מגדיל את האונליין, את האי-קומרס שלי, או כל דבר אחר, לא יודע, כל אחד יכול זה, אם אתם, לא יודע, רוצים לייצר תמונות מעניינות לאתר שלכם, למסעדה, כל אחד יכול למצוא פה את הדברים. למה אני אומר, תשחקו עם זה, ת... ת זה... כי זה רק בהתחלה. זה עוד ילך וישתפר, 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 וישתפר. אבל ההתחלה היא קריטית כדי לשנות את המיינדסט, את התפיסה שאומרת, אה, זה הייפ, זה לא יצליח וכולי. אין פה הייפ, זה אמיתי לגמרי. אמיתי לחלוטין. מי שלא זוכר, אני עשיתי אתגר 21, אפילו לא סיכמתי לכם אותו עדיין. 21 סרטונים שצאט גי פי כתב לי. כל התמונות שם יוצרו על ידי מידג'רני. זה הביא עוד סאבסקרייברס. אתם יכולים לייצר ככה עוד עסקים. עוד רעיונות, לשפר את העסק, להיות פרודוקטיביים הרבה יותר, ולכן לא רק החברות האלה יעלו והמניות שלהם יעלו, כי כולם רוצים להיחשף ל-AI, כי מבינים שזה הולך להיות כמו המהפכה, אני קורא לזה המהפכה התעשייתית, אלא גם לכולנו זה ישנה לחלוטין את הדרך שבה אנחנו מועסקים. והדבר האחרון, אולי הטיפ האחרון, שלמה צריך להתחיל להתעסק בזה? כי החוכמה בכלים האלה... היא לא הכלי, אנחנו לא נפתח אותו, לפחות מרבית האנשים שצופים פה כנראה. אנחנו צריכים ללמוד לשאול את השאלות. ככל שנלמד לשאול את השאלות בצורה טובה יותר, ונתרגל את שאלת השאלות, ככה האפקטיביות שלנו של השימוש בכלים האלה תתעצם. ככל שהשאלות שלנו יותר טובות, ככל שאנחנו מבינים את כל סקלת האפשרויות שאנחנו יכולים, ככה הכלי הזה נהיה יותר עוצמתי. אם כל מה שנעשה זה נשאל שאלה מטופשת כמו שאני שאלתי, לקבל תשובות מטופשות. אז כן, מי ענה יותר, מי ענה פחות. אחר כך יכולתי להגיד לו, אם אני יוסיין בולט, איך היית בונה את התוכנית, הוא היה בונה אותה אחרת לגמרי. וזה מה שמעניין, שאלת השאלות. אז עברנו על מה הכלים, מה התחדש, מה השתנה. אני אוסיף לכם לינקים לפה בתיאור, שתוכלו ללחוץ עליהם, לראות כל מיני דברים. יכולים להמשיך לדבר על בינה מלאכותית, כי זה מה שמניע כרגע את השוק. ובצדק. זה הולך להניע את הכלכלה, זה הולך לייצר סטארט-אפים, זה הולך להניע את העבודה שלכם. כי יכול מאוד להיות שבחברה שלכם המנכ״ל עכשיו אומר לעצמו איך, או מנכ״לית, איך אני מגדיל את התפוקה ב-30%, או על חילופין, איך אני מצמצם את כוח האדם ב-30%, כמובן, אני מעדיף את האפשרות הראשונה. אם נהניתם, ממש אשמח תפרגנו בלייק, כמובן שתפו את האוויר, עד הווידאו הבא, עד הלייב הבא. תודה רבה, יאללה ביי.